ממשיכים בספר הכי טוב בעולם, הספר להיות אלוהים, בחלק ראשון, עמוד 78. הפרק הזה נקרא אחדות, טוב או רע. כשהכל אחד, האם זה הכי טוב או הכי רע? שאלה מעניינת, נכון? שרבים וטובים שאלו את השאלה הזאת, וכאן כמובן יש את התשובה, או שיש פה שאלה, מסבירה לך שאין שאלה, או כל מיני דברים נוספים אפשריים. הלאה, מי קורא? קרא אתה אולי. ובו יתבהר, האם כאשר הכל אחד... רגע, זה עמוד 78, אמרנו, כן. ובו יתבהר, האם כאשר הכל אחד, האם אז הכל טוב או רע? כן, זו שאלה מעניינת. כן, אם לא, למה שבן אדם ילך? אתה יודע למה? כי זאת... האמת. אתה עוד פעם עם האינטרסים שלך. זאת האמת, חמוד. אבל אני, זאת האמת שלי, אני אמרתי לך את האמת. אבל תדע שהיא שלך. אף אחד לספר סיפורים, בן אדם אומר ששם מגיעים הוא. צודק. אף אחד לא הלך לשם. עד שמגיעים לזה ואין ברירה, ואז אולי הם אומרים משהו מה שאומרים. אבל כרגע... איש אמת, הוא איש אמת. מה, אני אספר סיפורים? בסדר, אז תגיד... לא, אני בוא, אני רוצה בשביל להשפיע. לא, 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 את שקר, את שקר, רגע, רגע, שנייה, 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 יכול להיות שבתוכך יש רצון לדעת את האמת, אל תתכחש אליו. לא אמרתי שלא. כי אתה אמרת, כי אתה אמרת, כי אם שם הכל רע, אז למה שאני ארצה להיות שם, נכון? אולי יש בתוכך משהו שרוצה להיות שם למרות זאת? יכול להיות, אבל מה שדומיננטי... כרגע. כרגע. אבל אתה אמרת, למה שאני ארצה, אולי יש סיבה? אולי. יפה. כי הרע, תקרא, כי הרע. כי הרע הוא מלחמת הנפרדות. כי כאשר הולך לאדם נגד רצונו, זה רע. הבנו בפשיטות. כשמה זה רע? רע, למה יש רע בעולם? בגלל שיש נפרדות. כי אם הולך לך נגד רצונך, זה רע. ובכל מקום. בכל מקום שיש חוסר אדמה, בין האדם לבין רצונו, זה רע לאדם. כך? כך שכאשר הכל אחד ממש, דהיינו כאשר היודע והתודעה והדבר הידוע הם אחד ממש, שיש רק ישות אחת בלבד, אין שום רע בעולם. רק הכל טוב והכל אחד. מחמת שאין שום התנגדות רצון. מה אתה מסתובב? מה מהות הרע? המהות הרע היא שיש התנגדות בין מה שאתה רוצה לבין מה שקורה, שזה התנגדות זה שניים. וכאשר הכל אחד, מה זאת אומרת? שהיודע והתודעה והדבר הידוע הם אחד, כאשר אתה והדבר שעליו אתה חושב, והמחשבה שמחברת ביניכם, כאשר אני והלא אני זה אחד, אז אין שום רע, כי אין שום התנגדות, רצון. זה ברור, זה הגיוני. שאין רע, כן. כן. אם אין שתי ישויות, אם אין שתי ישויות, אז יש לך טוב. למה? אין גם טוב. כי אין לך התנגדות. מה זה רע? כשיש התנגדות. מה? נכון. רע זה כשיש התנגדות. אז אם אין התנגדות... מה נשאר לך? אין רע. שווה. אין רע, שווה. לא בטוח שזה טוב. מה איפה של רע? בהגדרה טוב. יפה. אז אם אין רע, אז יש. טוב. יפה. פשוט. דוגמה, דוגמה, דוגמה. אתה רוצה דוגמה. לא, אולי אין, נביא משהו. לא, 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 אם טוב לך במצב הזה, שאתה אחד. בוא, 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 נמחיש, נמחיש. נגיד בן אדם יש לו ספר ביד. הוא לא רוצה את הספר, אז רע לו. זה שתיים. יש את מה שהוא רוצה, ויש את הספר. מתנגדות, לא רוצה, שתיים, רע. מתי זה טוב לך? שאתה רוצה, שזה אחד. זאת אומרת שאם אין התנגדות, שאם אתה רוצה את הספר, אז זה טוב לך. זה במצב שאתה טיפש. מצב שאתה באחדות, קשה עכשיו. מצב שאתה באחדות, אין התנגדות. לא יכול להיות לך. הבנת למה לא יכול להיות לך? הבנתי למה אין רע זה לסוגר, אבל גם אין טוב. למה אין טוב? למה שיהיה טוב? כי אין התנגדות. אין לך כלום. טוב, יש לי רע. אז זה לא אנחנו לא רע. רגע, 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 שנייה, שנייה. אז הבנו שרע אין לך? אין רע. אז הבנו שרע אין לך? אוקיי, יכול להיות דרך שיש רע מסיבות אחרות שאנחנו לא חשבנו עליהן. אולי... הרע שלנו, הרע שלנו, בהיגיון שלנו, לא יכול להיות שם. מסכים לך. יפה, יפה. הלאה. ואף על פי... ואף על פי שהלוגיקה הלאה נראית הגיונית. וזה כמובן כתוב בחלק א' בתורן א' בליקוטי מוהר"ן ובעוד מקומות נוספים, הלוגיקה הפשוטה. של רבי נחמן, כן, כתוב שהרע זה נפרדות, ואם זה נגד רצונך זה רע, ואם אין שתיים, אז הכל טוב. זה הבסיסי ביותר. ואף על פי שהלוגיקה הנ"ל נראית הגיונית, היא יכולה להיות גם הפוכה כדלקמן. הבנתם, כי כל דבר יש לו הפך.
נכון? תרכז איתנו בטקסט. כל דבר יש לו היפך, למרות שהיא נראית הגיונית, היא יכולה להיות גם הפוכה. לא רק שאין טוב, אני יכול להוכיח לך שבאחדות זה רע. אני מוכיח לך. כי הטוב... כי הטוב הוא מחמת... תראו, אבל איזה אופי, איך זה התחיל לטקסט הקודם? כי הרע הוא מחמת הנפרדות. שם לזה, כי הטוב הוא מחמת הנפרדות. אין, אפשר לעשות הפוך גם. זה אפשר על כל דבר. אבל אם אתה יודע את זה, אתה חווה את זה. אין מה, אם אתה תקבל שתי שעות, אני אשאל את השאלה. לא, אבל אתה גם לא חשבת על זה. אתה רק אמרת, יש משהו לא ידוע. אתה לא אמרת, אני אוכיח לך שיש רע. כן. כי הטוב הוא מחמת הנפרדות, כן. כי כאשר הולך לאדם כרצונו, זה טוב עבורו. ומהות הטוב היא מילוי הרצון של האדם. ובלי שיהיה לאדם רצון, לא יהיה לו טוב. לא יכול להיות לו טוב. לא יכול להיות לו טוב. ולכן כאשר הכל אחד, אז הכל רע. כי כאשר הרצון של האדם נעלם, אז אין שום טוב בעולם כלל. אלא הכל אחד והכל רע. מחמת שאין שום מילוי רצון. אני לא מבין, אבל הכל טוב, לא הבנתי את זה. תסבירי. הכל אחד, אין לא זה ולא זה. לא. לא זה ולא זה. כשהכל, זהו, אנחנו מדברים על האחדות. כאילו כשהם... או שהכל טוב, או שהכל רע, ואז... אבל בשביל ליצור טוב צריך רצון. עכשיו, צריך להבהיר פה, כי אנשים אומרים, אז רגע, אז מה זה? אז באחדות הזאת אין כלום, אז גם אני לא קיים, אין כלום, אין אז מה... השאלה אחרת, רגע, לא אמרנו מה יש באחדות הזאת. שבכלל האחדות המושלמת היא בעצם לא שונה מהנפרדות ומהבחירה של הטוב והרע. אנחנו נשארים פה, אוקיי. כאן נושא אחר עכשיו, לא אכפת לי, זה לא אומר איזה נושא. זה יהיה הבנה, היא... אבל כן, השאלה... אתה אומר האחדות, אתה אומר האחדות. אני אגיד לך משהו, אם זה אי הבנה... חיים שלמים. שנייה, אם זה אי הבנה, זה אומר שיש בעיה. אבל זה בעיה שלא, לא שלי. אני כרגע רוצה להתמקד מה שכתוב. אנחנו צריכים להבין דבר דבר. יש פרק נוסף שמדבר על נושא אחר. לא, רוצה להבין מה... כמה כתוב פה, בעיקרון, אתה מגדיר אחדות זה שם, ויש טיעון לוגי שמוכיח ששם לא רע, דיינו טוב. יש לך טיעון לוגי הפוך, שמוכיח ששם לא טוב, אלא רע. זה הכל זה, הבנת את זה? לא. אז בוא ננסה להבין את זה, לא יכול להבין את זה. לא, בוא ננסה להבין את זה. אבל האחדות במהותה, האחדות, אין בה שום דבר. לא אכפת לי. את החלק הראשון... מה זה לא אכפת? אני מסביר לך. זה דבר לטוב ורע. אני שואל שאלה. כשאמרנו שבאחדות יש אחדות, יש נפרדות, שתי תשובות, נכון? אתה אומר, בוא ננסה להבין מה יש באחדות. בוא ננסה להבין מה יש, איך נעשה? באמצעות היקש מהגלוי על הנסתר. אוקיי. הגלוי זה הנפרדות, הנסתר זה האחדות. בוא ננסה להבין באמצעות הנפרדות מה יש באחדות. אוקיי? עכשיו אנחנו עושים הוכחה שמוכיחה שבאחדות זה טוב. איך אנחנו מוכיחים שבאחדות זה טוב? קוראים לך רע זה שיש לך התנגדות, אז אם תרצה את הכל, יהיה לך טוב. זה הגיוני. כן. אז עכשיו אנחנו עושים הוכחה הפוכה. אוקיי. טוב, זה כשאתה רוצה למה שקורה, אבל אם לא תרצה שום דבר, יהיה לך רע. באת? אוקיי. זהו, אז יש הוכחה שבאחדות זה טוב, יש הוכחה שבאחדות זה רע. לא, אם אין רצון, אז רע? מה זה טוב? כשאתה יש לך ואתה רוצה. אז אם אין לך שום רצון, אז איך יכול להיות לך טוב? אין טוב. אין רע. אין רע ואין טוב. זה בשביל זה. אבל אין טוב לא יכול להיות טוב. כל מה שבאתי להראות, כל מה שבאתי להראות, זה שההוכחה הלוגית שאומרת שבאחדות יש טוב, היא נכונה בדיוק כמו ההוכחה הלוגית שאומרת שבאחדות יש רע. זה כל מה שבאתי לומר. לא מעבר לכך ולא פחות מכך, אה? אז אולי אין הבדל ביניהם בכלל. יכול להיות מלא דברים. אבל כשמישהו בא למכור לך את האחדות ולספר לך, אתה יודע כמה זה טוב? כי אין שם התנגדות רצון. תגיד לו, אולי בגלל שאולי אם אין התנגדות רצון גם אין מילוי רצון אז גם הכל רע. נכון? אז תבין את זה, מה נכון? אנשים שקוראים בתורה נ"א לא מבינים את זה. אומרים, הנה כתוב שזה, יש הוכחה שבאחדות זה טוב. אולי זה הוכחה שבאחדות זה רע. אבל כל הקטע של האחדות שהיא מעבר לדברים האלה, אני לא מבין איך... סבבה, אז אל תוכיח כלום. לא, אז תבין שתי הוכחות, אין בעיה. תהיה מודע לכך שיש גם אופציה הפוכה, זה הכל. אוקיי. ויכול להיות שהיא גם לא מעבר, יכול להיות שהיא בדיוק אותו דבר, גם זה יכול להיות. יכול להיות, אבל גם שיש לו שבע אופציות. נכון, אבל שתבין שיש קונטרה להוכחה שבאחדות זה טוב. הבנתי. כי הוכחה שבאחדות זה טוב כן התנגדות, יש לה קונטרה. שבאחדות אין רע. אין טוב. אין טוב, כי אין מילוי רצון. אתה יכול להגיד, כי הטוב הוא מחמת הנפרדות. שיש רצון ומציאות זה טוב. יפה. הלאה. ובכל מקרה ניתן להבין, תמשיך. ובכל מקרה ניתן להבין שכאשר כל אחד,
זהו לא מצב רע ולא מצב טוב, אלא מצב אחר שבו אין שום הגדרה טוב ורע רגילה. כי אין התנגדות וגם אין מילוי רצון. והוא מצב שבו הטוב והרע מתאחדים לישות אחת. וכאשר הטוב והרע מתאחדים לישות אחת... זה כמו, רגע שם, זה כמו נגיד, כי הדיון אומר, האם אלוהים הוא טוב? אז מוכרחים לך שהוא טוב. למה מוכרחים לך שהוא טוב? כמו לך, כן התנגדות, אז בטוח שזה טוב. זאת אומרת, לא, אם אין התנגדות, אז בטוח שזה רע. ולכן נגיד שזה לא טוב ולא רע. או אחדות של טוב לך. או שאומרים אותו ומתים. כן. אז הבנתם מה המהות? זה לא כל כך כמה שזה נראה בפשוט. יש אנשים שהם בטוחים שבאחדות זה טוב. כי אין התנגדות רצון, ולכן אלוהים הוא טוב. כי זה מה אחדות, כי לא יכול להיות שזה רע. אין רצון ואין מילוי רצון. אין מילוי רצון. אין כלום. אין את הטוב, אין את הרע שאתה מכיר, אבל גם אין את הטוב שאתה מכיר. תקרא פעם, כי אין התנגדות? כי אין התנגדות וגם אין מילוי רצון. במצב שבו הטוב והרע מתאחדים לישות אחת. וכאשר הטוב והרע מתאחדים לישות אחת, האם מנקודת המבט שלנו נאמר כי הוא כולו טוב או כולו רע? והתשובה היא שרק מי שמגיע, רק הוא יודע כיצד באמת היא חוויית האחדות. זאת האמת? זאת האמת, אין מה... תגיע אותי. כי אי אפשר להגדיר לך את זה, נגיד לך שזה טוב, זה לא נכון, נגיד לך שזה רע, זה לא נכון, נגיד לך שזה מחובר, אתה לא מבין מה זה עובר. אולי לא כדאי להגיע לשם. יכול להיות שלא, רגע, אם יכול להיות שלא כדאי, אז תפסיק לחפש. אם תפסיק לחפש את זה, גם יהיה לך טוב. הסיבה שאתה לא מרוצה אף פעם משום דבר בחיים, זה כי אתה תמיד רוצה את המעבר. אז אם מסבירים לך שהמעבר הוא לא טוב, נגיד, אז אתה אל תרצה אותו, אז כבר, אז כבר ממילא אתה הפסקת על את החיפוש. אבל אם הוא באמת שם, לא סתם אומר, אני לא בא לי... אני יודע שאנשים פה מלאים באינטרסים, וזה לא באינטרסים, אבל אנחנו מנסים להבין את המציאות, כדאי לי, לא כדאי לי, לא, אתה עושה את החישוב. זה לא באינטרסים, אנחנו בטבע שלנו אינטרסנטים. שלך. של מה שאתה חושב שלך, מי אמר, אולי בטבע שלך אתה לא אינטרסנטי, רק נדמה לך שאתה אינטרסנטי. בטבע שלי נדמה לי שאני אינטרסנט. נדמה לך שבטבע שלך אתן לזה. כן, כן, נדמה לי. הלאה, אוקיי, ובאותו עניין, הנה בדיוק, ובאותו עניין. ובאותו עניין, לא שאיך לומר שאלוהים הוא טוב או שאלוהים הוא רע, משום שהוא לפי הגדרת הטוב והרע. משום שהוא לפני. משום שהוא לפני הגדרת הטוב והרע. ואלוהים הוא טוב ממש. אלוהים סלש המציאות, לא שאיך לומר שהמציאות טובה או רעה, כי הוא לפני הגדרת הטוב והרע. ואלוהים הוא טוב ממש, בדיוק כמו שהוא רע ממש. ואלוהים רוצה לעשות טוב בדיוק כמו שהוא רוצה לעשות רע. המציאות אוהבת אותך כמו שהיא שונאת אותך. אתה צריך להיות בדיכאון כמו שאתה צריך להיות שמח, בדיוק באותו מידה, בדיוק כמו אותו סיבה אפילו. אם תבין את זה, אתה תרגיש אחרת. כי אתה לא תאחז ואני צריך להיות שמח, אני צריך לדעת שוב, כי שניהם נכונים. אתה לא תאחז. שניהם לא נכונים. גם זה בסדר. אוקיי, כי אלוהים נמצא. כי אלוהים נמצא לפני הטוב והרע. אז האם אלוהים, שהוא לפני הטוב והרע, האם הוא טוב או רע? וכנל. וכנל, רק מי שמגיע לאחדות והופך להיות אלוהים האמיתי בעצמו, שהיא האחדות שלפני הפרדת התודעה של אלוהים מישותו, רק הוא יודע, האם אלוהים הוא טוב או רע? אז מה כתוב פה? שמי שרוצה לדעת אם אלוהים הוא טוב או רע, הוא חייב להפוך להיות אלוהים, שזה הספר הזה נותן להיות אלוהים. אבל שימו לב למשהו נוסף, שכתוב... שאתה צריך להיות אלוהים האמיתי, שהיא האחדות שלפני הפרדת התודעה של אלוהים מישותו. זה הרבה דגש. כן, מה זאת אומרת? לא, לא. פרקת. אז לפני שהוא ימות, שיזכה לשמוע עוד משפט. אני אזכה. לא, בפשיטות, התרכזו, התרכזו. אלוהים האמיתי, תירושו, שאתה צריך להיות לפני הפיצול, של התודעה של אלוהים מעצמו. זאת אומרת, להיות בחווה שאתה אלוהים זה נחמד, אבל אם אתה יודע את זה, אתה עוד לא אלוהים האמיתי. אתה צריך להיות בחוויה מעבר. בן אדם צריך להיות בחוויה שהיא מעל אני אלוהים, כאילו אם אתה יודע שאתה אלוהים זה כבר שתיים. אני אלוהים, שתיים. אתה צריך להיות אלוהים האמיתי. מה זה להיות אלוהים האמיתי? לפני הפרדת התודעה של אלוהים מישותו. אם אתה יודע שאתה אלוהים, אתה לא אלוהים האמיתי. ורציתי לכתוב על הספר להיות אלוהים האמיתי, ואמרתי, עזוב, לא הבינו מה זה, מספיק להם אלוהים או לא מסתדרים? נגיד, אותו האמיתי בכלל, איפה? עוד שלב, מתחת להיות אלוהים, זה להיות מחוץ לזה.
לא, לא, בסוף זה אחד, כי... לא, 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 בסוף... אם אתה מבין... כשאתה מבין שאני אלוהים, נגיד, אז זה אחד החוצה. בפשיטות, בפשיטות. בוא נגיד שאלוהים פירושו המציאות. אוקיי. שלב ראשון תבין שאתה מציאות, שכשתגיד אני תתכוון למציאות, שלב נוסף, כשתגיד אני לא תתכוון לשום דבר. שזה נקרא מעבר לתודעה, שאין לך הבדל בין אני ללא אני בכלל, לא אני כאלוהים, אלא אין אני בכלל. וזה נקרא שאתה עובר למצב של התודעה של אלוהים, ואז אתה כאלוהים שואל מי ברא אותי, כאלוהים אתה שואל מי ברא אותי, ואז אתה מגלה מה שהיית לפני שהיית אלוהים, ואז הכל אחד מוחלט, ושם זה לפני הכל. הבנו את זה? שאל, שאל. לא, אני מנסה ללך, כן. בסדר, בסדר, יש פרקים בספר, מה זה אלוהים, מה זה אלוהים אמיתי, יש וכו' וכו'. הבנו? כן.